שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. מחוץ למגרש עם נוי ויינברג. אז זה הזמן לפינת הרכילות, ועל הקו כבר נמצאת איתי כרגיל, נוי ויינברג. נוי, שלום. מה נשמע, אור? בסדר גמור, מה העניינים? בסדר גמור, חוץ מהמזג אוויר של הרוחות, הכל בסדר. אז יאללה, בואי נצא לדרך, מה הכנת לנו? מה הדבר הראשון שנפתח איתו היום? אוקיי, אז דבר ראשון, זה מה שכבר דיברנו עליו בפעם שעברה, רציתי להתקן אתכם שמירן ומאור בוזגלו, שקיבלו את הקמפיין לקניון הדאו, אז אם עד עכשיו רק ידענו שהם קיבלו קמפיין, עכשיו גם אנחנו מדברים במספרים. ומאור ומירן הולכים לקבל על הקמפיין הזה, תשמע טוב, לא פחות מ-350 אלף שקל. זה סכום של שחקן כדורגל חוזר רגיל בליגת העל. לא בפרופורציות של מאור, אבל בכל זאת. תשמע, זה סכום לא קטן בשביל הפרסום הזה. בכלל, הם יודעים מאוד לנצל את המומנטום של הבוזגלוס, עם שהם מעלים את הצמידים האלה כל הזמן באינסטגרם ועושים מפגשים. הכל עובד מאוד טוב ומתקתק, כמו שזה נראה מבחינה פרסומית במשפחת בוזגלו. אז זה הזמן לקטוף את הפירות. טוב, הפירות שווים ממש, תרתי משמע. מי לא יחותם על פירות כאלה? כן. ובאמת במעבר חד עם הימים הקרים פה לשרון פרי, שנמצאת בחופשה בסרילנקה. שרון פרי, כן. אם מי שלא יודע, היא גולשת, והיא פשוט נסעה לחופשה לגלוש. רגע, אנחנו רגילים לראות אותה מהמגרשים כמגישה, ובזמנו כתבת קווים. נכון, אז שרון היא יודעת לגלוש? ספורטאית לא קטנה, היא גולשת המון. כן, כן, אז היא נסעה לסרילנקה לגלוש, מצוידת בבגדי ים של בילאבונג, שצידו אותה כמובן, הרי אתה יודע, שום חופשה, זה בלי שטאפ אינסטגרמי. כמובן. כן, אז כן, היא מבלה לה פה בזמן שאנחנו עושים ברוח. אז אנחנו רגילים לראות אותה עכשיו גם במגרשים, כמנחה או מגישה, וגם עכשיו כספורטאית לכל דבר, כגולשת. כן, אני מאוד ממליצה לראות אותה גולשת, היא נראית. מה שנקרא יש על הגולש. רגע, היא מתחרה גם בתחרויות רשמיות? אני לא יודעת אם היא מתחרה, אני יודעת שהיא גולשת המון, וזה ממש כבר שנים אצלה. יכול להיות מאוד שאיזם בעניין הזה. אוקיי, יאללה, מה אנחנו קופצים מפה? כן, עכשיו נעבור לעניין הבא. לדבר הבא, כן. אמנם יש לו שם נורא ארוך, אבל אנחנו מכירים אותו כקקה. ריקרדו גונזלס דננה, קקה, קיצור. כן, בדיוק, okay. נננננה, קקה. קקה, ציין נישואים. וואו, ציין נישואים, בשעה טובה מה שנקרא. כן, ממש בשעה טובה. הוא הכיר אותה ב-2016, קרול דיאס. 2016 זה ממש שנה אחרי שהוא התגרש. פרק פט, מה שנקרא, פרק חדש. מה? פרק כן, בית, פרק כן. חדש, עם דוגמנית מהממת, שהיא ככה... אני מאמינה שרואים את זה אצלכם עכשיו, שהיא מרימה את היד ואומרת ש-SDF. רגע, קקה ידוע כנוצרי אדוק, כאילו תפס... מה הוא ידוע? הוא ידוע כנוצרי מאמין אדוק, זאת אומרת, אחד שממש מחובר, גם הוא היה, את יודעת, גם במגרשים תמיד, הוא אמר לו פעם שהוא מאמין ומאוד מחובר לנצרות, הוא תפס דוגמנית, כאילו, זה מסתדר? כן. תשמע, אני מאמינה שהוא יודע להסתדר על הנשים היפות במעמדו, בכספו, בהכל. זהו, אז הוא גם כתב לה, הקדיש לה פוסט, היא גורמת לו לאושר כל יום מחדש, והוא מבטיח לה שעכשיו שהם התחתנו, הוא יגרום לה להיות האישה הכי מאושרת. נראה לך שעכשיו זה זה? קקה לא יפתח פרק ג'? אני אגיד לך את האמת, כל אלה שהם הכי רומנטיים ודביקים, בסוף זה נגמר. אז בעיקר אצלו אני מאמינה שזה. אבל אני מאחלת לו בהצלחה. בסדר, שחקן גדול, אחד הברזילאים הגדולים ביותר. האחרון גם שזכה בכדור הזהב ב-2007, לפני מסי ורונלדו, אז... מקווה שחוץ מספורטאי על, גם ילך לו מחוץ למגרש הפעם, חיי נישואין. הלוואי, הלוואי, מאחלת לו באמת בהצלחה הפעם. ובוא נחזור לעניינים קצת אצלנו בישראל. ערן זהבי אמנם עזב אותנו וחזר לסין, אבל יש את אח שלו, אבי זהבי. אח של ערן זהבי. כן,
שמעבר לזה שהם בקשרים אדוקים, טובים מאוד מאוד, באמת, אחים... כן, זוכר שגם בזמנו דיברנו שהוא טס איתו ללוות אותו לקמפיין. נכון, נכון, אז כנראה שזה עשה לו חשק. לא, אבל אני צוחקת, למה הוא התחיל את התהליך שאני אספר עליו כבר מזמן, אבל הוא השיל ממשקלו משהו כמו חצי. חצי ממשקל שלו. ולא בהצהרת קיבה, פשוט תזונה נכונה, ספורט. זאת אומרת שעכשיו, סתם אני זורק, הוא יכול להיות גם כדורגלן, גם להיכנס ככה, את יודעת, לא ערן זהבי, אבל... אני לא יודעת, למה הוא אף פעם לא אלה שהוא רוצה, הוא מרגיש לי כמו, אתה יודע, האח התומך, אבל לך תדע, לך תדע, אין לדעת. ויש עוד משהו, האמת שיש עוד שני דברים שאנחנו ככה בדקה ה-90 קרו, ואני חייבת להתקן אתכם. ממש הרגע. כן. אוקיי. הגולסטריות, שהולכת לעלות העונה באות, יצא לדרך, העונה יצא לדרך ממש עכשיו הם מצולמים. בדיוק, העונה יצא לדרך, אני גם מריינתי אותם ודיברתי איתם דרך וואן, ולי לוי שברה את הרגל, וחיפשו למחליפה, ואת מי הביאו? לא אחרת מאשר דניאל גרינברג, החדשה של אייל גולן. מה את אומרת? זאת אומרת, הביאו מחליפה ועוד איזו מחליפה. ועוד איזו מחליפה, ואם זו נראה לך החדשה הכי מרעישה, אז יש חדשה עוד יותר מרעישה. וואו, וואו, אנחנו רצים היום. כן, אז אם דיברת על קצה שאנחנו לא יודעים אם הוא יחליף, יש מישהו שאנחנו תמיד יודעים שהוא יחליף, איציק זוהר. אז איציק זוהר, נקרא לי לאורה, האיטלקייה שלו בספרדיה, אני כבר לא זוכרת, אני לא עוקבת אחרי כל הבנות. אז האחרונה באמת הוא החליף, והחדשה שלו היא... מגי קביבי, כוכבת האח הגדול, שיצא עם ישראל, ממש... מה הקשר של מגי לכדורגלן מכבי תל אביב לשעבר בזמנו? באמת, אין לי מושג, אבל זה קרה. היא הצמודה החדשה שלו. מתאר לעצמי שזה קרה במועדון, רק אומר. כנראה, אולי, לכאורה. סביר להניח. מגי הסתובבה בהמון המון השקות ואירועים, ו... והייתי כזו אוהב את המסיבות, כן. כן, ידעו שמתישהו היא תמצא על איזה סלב חדש. טוב, אז גם להם נאחל בהצלחה, לא? כן, בטח, רק שיהיה טוב ושלא נשמע על פרדות נוספות. נוי, אני מודה לך. תודה על עוד אייטמים חמים, במיוחד עכשיו, ככה מהדקה ה-90. כן. ונשתמע. תודה רבה, אור, היה כיף מאוד. כרגיל. נוי ויינברג מוואן, תודה רבה לך. תודה רבה, נתראה בשבוע הבא. ביי ביי. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.